שלום כולם, כאן הוא מזרי ואין לי סקין במיינקראפט.נט. אז בכל זאת בואו נתחיל. זה סרטון פתרון על אתגר ראשון, או יהיה קישור בטח. אז האתגר היה, נכנסים למיינקראפט, לוחצים על כפתור ונתקעים בתוך הוורקבנץ'. עכשיו אי אפשר לצאת מהמיינקראפט כל דרך שהיא, כל פעם שעושים רייט קליק, אז פשוט ייכנס לקראפטינג של אחד הוורקבנץ'. הפתרון, מתחילים חץ הקשת, יורים את זה או לפה, כאילו מסתכלים לפה או למעלה, ואז מסתכלים למטה, יורים את החץ, יפגע המיינקארט ובחוץ. עכשיו, הבאג הזה די שימושי, אפשר גם להעביר דרך, אופס, אוקיי, אני אעשה דרכה טיפה, פה, זה המשך, אז אפשר לעשות דרכים סודיות, מי ייכנס למקום כזה. עכשיו, איפה? מיינקארט, סבבה. הנה הנגים. זה בעצם יעביר אותי דרך הבלוק. לפה. אפשר לעשות את זה עם זה הרבה דברים מגניבים. מאוד נחמד. אז זה היה הפתרון לאתגר ומדריך קצר. אם אהבתם תנו בלייק. אם יש לכם משהו להעיר, תרשמו בקומנט. ותנו בסאבסקרייב, פה למעלה. אז תודה שצפיתם.